טלי טלי ילן לירון איש פרור לפרזנט יואב את זה שאתה סיימת עם כל הרימה הזאתי. שמע, יש לך פה עוד הרימה, אני רוצה שתמיין אותה לפי סדר יורד. יש לך בקושי חצי שעה לגמור את הסיפור הזה. פיתוח והשכרה בעם, מדברת מלי שלום. מלי? כן? מדבר יואב כהן. יואב, מאיזה מחלקה? מחלקת פוסט אופיס. מחלקת המה? נו, זה שמחלק את הדואר. רציתי להודיע שאני אחר היום לעבודה. אז אתה לוקח יום מחלה או חופשה? לא, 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 לא יום חופשה, לא, רק מאחר. אין בעיה. התקלקלה הטלוויזיה? לא, יואבי, הדירה עולה באש! איזה מכשיר חשמלי עלה באש, נשרף! אני לא יודעת מה קרה! בוא מהר הביתה לאימא! מהר! אז מה שלומנו הבוקר? מה קרה לי? איבדת את השליטה על המכונית ואת ההכרה, קיבלת מכה קטנה בראש, אבל חוץ מזה יצאת מזה במזל. נגשתי במישהו. יש נפגעים? גברת רפאלי נמצאת בחדר 6א.
אתה? זה אני, יואב. האחות סיפרה לי שהיינו מעורבים בתאונה ביחד, ואני באתי לי... זה אתה? זה אתה, חתיכת אידיוט? אתה יודע מה עשית לי? אתה יודע איזה נזק נפשי גרמת לי? ועוד אומרים שאנשים לא יודעות לנהוג! אחד מטומטם! ממש לא יודע לנהוג! העיקר, שלא קרה לך כלום! נכון, אבל בכל זאת, זה מעצבן שבאמצע החיים אתה נכנס בי פתאום. איך אני יכול לפצות אותך? ארוחת ערב? בואי נגיד שאני שלך שאני אוהב אותך היי, נשחק מעט אני לא מאמין מה קרה? זאת את שהרסת לי את החיים מה אתה מזהה לי את השכל? אתה דרסת אותי אני לא רציתי לדרוס אותך, אני פשוט לא ידעתי מה קורה אני לא ידעתי איפה אני נמצא עכשיו אתה יודע איפה אתה נמצא? אני יודע איפה אני נמצא, אבל... כשראיתי את האוטו פתאום הכל חזר אליי, אני פשוט התבלבלתי לגמרי עוד פעם שפכת עליי קפה, אני לא רציתי לדרוס אותך זה כל, הכל אחד אחרי השני, זה ככה התגלגל עכשיו, אני פשוט לא ידעתי... נו, מה אתה מדבר שטויות? בוא אני אקח אותך הביתה, האוטו לא עושה שום דבר. בוא, יואב, בוא. Just begun.